שלום, שמי ספר יהודי. בן 34 מגדרה, נשוי ליעל, סטודנט שנה שלישית, בעיצוב תעשייתי בצלאל. אתם רואים שאני מייקר. מייקר זה בעצם היכולת לעבור למי חסר למשהו, לאן מייצר אותו. ובאנו לא לזה קשה. איפה שלא תשים את האצבע עליו, אתה רואה דברים שאתה רוצה ולא יכול. ככה קשיים שנלווים להם. גם הפיזיים וגם הפסיכולוגיים מאוד קשים. את כל הדברים שאתה רוצה לעשות, אני מתחיל בהחלטה. מאוד רציתי להשתמש בטלפון. לא ידעתי אם המוגבלות שלי, אני אצליח להפעיל בטלפון. ואז פעם אחת בחוויה, והראה לי את הדבר הזה. העצמאות, ככתוב סמסים, לענות לטלפונים. פשוט הייתי מבקש ממישהו, תחייג לי, תענה לי, תסמס לי, תגיד לי שאני יכול. We at Tom believe in the value of nothing about us without us, that people with disabilities need to be an integral part of creating solutions that empower and assist their lives. At Tom, we believe that design has the ability to liberate people with different needs. קורה שינוי בעולם. כל מי שרוצה לייצר לעצמו משהו, יכול. Everything around us is design. Good or bad is a question. Tom is betting that if we bring together exceptionally talented people, need knowers, those with deep knowledge of the challenges faced by people living with disabilities, and makers, those with the ability to rapidly manufacture working prototypes, that 3 days later we will have solutions that assist and empower people living with disabilities. כאן זה הזדמנות להתחיל משהו כנימד הבינלאומי. מכאן זה התחיל בהתפתף לכל העולם. אקסלן מיסודו של מכון רעות מביא את המייקר מובמנט לישראל. היום עם גישה למדפסת תלת מימד, עם ידע טכני בסיסי ועם קצת עזרה מהקהילה, כל אחד יכול ליצור כמעט כל דבר. Utilizing competitive collaboration, we're trying to create a new model for structured spontaneous creativity, where anything is possible and anyone can do. Things that nobody has ever thought of. אם היית רוצה איזשהו מעגל אלקטרוני, היית צריך למצוא מישהו שיודע לפנות המעגל, או לתכנן אותו. היום אתה צריך מדפסת לארדואין. יש לנו הרבה ידע וניסיון בהקמת מייקר ספייסים, ויש לנו תמיכה של החברות המובילות בתחום. את כל הידע שצברנו אנחנו מביאים לגן התעשייה בנצרת, שם נקים מייקר ספייס שתכליתו פיתוח מוצרים לאנשים עם צרכים מיוחדים. בין ה-29 ביוני ל-1 ביולי אנחנו מתקנים את העולם. אתם מוזמנים להצטרף.